שלום לכם, מאזינים יקרים. בתוכניתנו מיקסים, אנו מארחים היום את גנית חודורוב, מאמנת עסקית שיווקית, שנותנת רוח גבית. שלום לך גנית. את התחלת את הקריירה שלך כמפתחת משחקים חינוכיים. תוכלי לספר על כך? אני יותר מאשמח לספר על כך, כי זה היה בעצם התפקיד המקצועי הראשון שלי כשהתחלתי את הקריירה. ועבדתי עבור חברה בשם אור וקול, שנתנה לי הזדמנות לפתח משחקים חינוכיים, אמצעי הוראה, ולעשות דברים שאף פעם לא עשיתי קודם. להמציא מוצרים ואריזות ושמות, ולהשיק אותם לשוק, ולהציג אותם בפני אנשים בפעם הראשונה במערכת החינוך. זה היה פשוט תחושה של יכולת ועוצמה, שהרגשתי שהנה אני נכנסת לנוכחות האמיתית בקריירה שלי בחיים. זה נתן לך למעשה מקום לבטא את עצמך, הזדמנות להוכיח את הכישורים שלך. נכון, אבל יותר מזה, זה נתן לי הזדמנות להביא דברים איכותיים לילדים, לחינוך של ילדים. אז תספרי, בבקשה, אני רוצה לשמוע. מה? עם מי עבדת? אני עבדתי בעצם עם כל היצרנים בישראל. שמות. שם אחד. אורדה. אוקיי. אמקור. כל משחקי יצירה. אני עבדתי גם במשחקי קאופמן, שהוא היה היבואן של לגו, פישר פרייס, פליימוביל, כל היצרנים הגדולים, שגם שם עסקתי בפיתוח מוצרים. האפשרויות והמגוון היה פשוט בלתי נדלה. כן. אז איך זה היה? איך זה הלך בדיוק? זה בעצם התחיל מזה שאנשים היו באים אליי עם רעיונות. אני הייתי לוקחת את הרעיון, אם חשבתי שהוא בר ביצוע ובר קיימה, מפתחת אותו לדגם, או מבקשת מהממציא שהוא יעשה דגם עובד. את הדגם העובד הזה הייתי משקיעה בו קצת באריזה ובהצגה שלו מבחינת קטלוג וזה, ואחר כך לקחתי את זה לא רק לשוק בשביל לעשות בדיקות בין ילדים, לראות את התגובות של ילדים, אלא אחר כך גם לקחתי את זה לחוץ לארץ, לתערוכה בינלאומית של משחקים, כדי להציג את זה בפני קהל של לקוחות בחול. ולפי זה היינו מחליטים אם להשקיע במשחק, אם כמה לייצר ממנו, איך לשווק אותו, באיזה שפות, וכך זה היה מתפתח. למעשה את אומרת שעשית איזשהו מחקר מקדים, כאילו עשית איזה מין הכנה, זה לא היה לקחת את המשחק ולשווק אותו, או לתת לו מראה מושך, אלא ממש עשית איזושהי עבודת מחקר של... עשינו פיילוטים עם קבוצות ניסוי, עשינו עם קבוצות של ילדים בגיל המטרה, אם זה היה משחק לילדים בגילאי 5-7 או 3-5, היינו רואים אם הם באמת יכולים להתמודד עם זה, איך הם מגיבים בזה, מה מידת ההתעניינות שלהם בזה, ומשם היינו ממשיכים, וגם היינו עושים אינטראקציות של המשחקים עם המורים, לפעמים עם הורים, ואת זה עשיתי לאורך כל הקריירה שלי, כי כתוצאה מזה אני הפכתי בסופו של דבר להיות מומחית בנושא משחקים חינוכיים, וזה היה תחום ייצוא מאוד מבוקש של ישראל. מסתבר שבמשך השנים קיבלנו, אנחנו ישראל, תדמית של ארץ מטרה למשחקים חינוכיים. אימפריה. זה היה מדהים, בגלל שכתוצאה מזה, בהמשך השנים, אני פיתחתי לראשונה את השוק בקוריאה, בהונג קונג, בסינגפור, בגלל שאלה ארצות שחינוך מאוד מאוד חשוב להם, והם היו באים אלינו לחפש מוצרים חדשים. ואז כל פעם בתערוכות יכולתי להציג להם, ופיתחתי קשרים בלתי רגילים בכל העולם עם זה. אז למעשה את אומרת שאנחנו מעצמה יצירתית. אנחנו היינו. אני לצערי, כמו שאנחנו ויתרנו כלאחר יד על הציונות, גם ויתרנו על הרבה מאוד חוזקות ועוצמות אחרות שהיו לנו מבחינת העשייה. איזה אמירה הזאת, אנחנו ויתרנו על הציונות, ככה. אנחנו ויתרנו על הרבה מאוד דברים כלאחר יד. ערכים. ערכים, כן.
לצערי, אולי זאת אחת הסיבות שאני עשיתי גם במשך השנים, התפתחות במקצוע, בגלל שאני, כשנכנסתי לנושא של ייצוא, אני נכנסתי לייצוא, כי ראיתי בזה חזית, אולי השנייה של ישראל. אם הראשונה הייתה החזית הביטחונית של צה"ל, של הגנה על מדינת ישראל, הרגשתי שהחזית הפיתוח שלנו זה בנושא של ייצוא, שכך אנחנו נוכל לגדול. לפי זה גם בחרתי את שם המשרד שלי, שהוא היה expand. expand היה על בסיס של export ולהתרחב. זה המשמעות של המילה expand. והרגשתי שאני עושה את זה בחלוציות, אני עושה את זה בשליחות, והרגשתי שיש מטרה גדולה יותר מאשר רק ביצוע העבודה. בקיצור, אנחנו הפסדנו מישהי זאת אומרת, אם היו עוד כמה גניות כאלה, אולי היינו באמת המעצמה? אני לא רוצה להיות המעצמה, אני רוצה להיות המיטב שאנחנו יכולים להיות. ובאמת היו הרבה תחומים, כמו גם אופנה, שאנחנו היינו מעצמה בנושא של אופנה. איפה זה היום? היינו מעצמה בנושא של משחקים חינוכיים. איפה זה היום? אלה היו דברים כי את עזבת את זה כנראה. גנית, את נטשת את השדה הזה, והפקרת את המדינה, פשוט הפקרת את המדינה. בוא נאמר כך, אני יודעת שכל מה שעשיתי, עשיתי את מיטבי, במשך הרבה מאוד שנים. אני במשך 30 שנה נסעתי לתערוכת נירנברג לצעצועים, כדי להציג שם בתערוכות את היצרנים הישראלים. כל פעם יצרן אחר, לפעמים קבוצה של יצרנים. השתתפתי בתערוכות בארצות הברית, במזרח הרחוק, בעצם במטרה בשביל לקדם את הייצוא הזה. היו לחיים עשירים, אם ככה. תראי, יש יצרנים שאני בפירוש מאוד גאה, שאני עשיתי להם חיל, שמהרגע הראשון שהראו לי מוצר גולמי, הצלחתי לעזור להם לפתח אותו, להפוך אותו למוצר ממשי, לארוז אותו, לתת לו שם, לצלם אותו ולהציג אותו בפני הלקוחות הכי גדולים בעולם, כך שמהרגע שראיתי את המוצר הגולמי, עד שהם קיבלו הזמנות של מיליוני דולרים, אולי עברו 2-3, שזה בעצם... כן, קפיצה. זאת קפיצה פשוט מדהימה. אבל זה רגעים של גאווה. במיוחד כשהמוצר הזה אחר כך נבחר להיות אחת מצעצועי השנה בארצות הברית או באירופה. כשהם המוצרים האלה שאני זיהיתי אותם כאיכותיים וטובים, באמת הפכו להיות שם דבר בארץ המטרה גם. למה עזבת את זה? כי אחרי יותר מ-20 שנה, הרגשתי שבגלל שאני עסקתי כל כך הרבה שנים בייצוא, בפיתוח ייצוא, פיתוח שווקים למפעלים, וכל הזמן הייתי עצמאית, כל הזמן עבדתי לבד, אבל יותר מזה הרגשתי דיסוננס, משהו לא צרם לי, מה בער בי? העובדה שבעצם, הנה בא היצרן, הוא מייצר את המוצר, זה התינוק שלו, אני לוקחת את התינוק, אני מגדלת אותו, מחנכת אותו, משיקה אותו לעולם, ואני לוקחת את כל האחריות על המוצר. ובאיזשהו קטע זה לא פייר, כי היצרן זה התינוק שלו. יותר נכון היה מבחינתי בשלב הזה, לקחת את היצרן וללמד אותו, לתת לו את הכלים שהוא יכול להיות בעל השליטה במוצר, במה שקורה לו, שהוא ידע להציג אותו, שהוא ידע לעשות את הפרזנטציה, ליצור את הקשרים עם הלקוחות, לקחת אחריות על התינוק הזה. ואז בעצם גיליתי את נושא האימון, ואני הפכתי להיות מאמנת עסקית ושיווקית כאשר באתי מרקע מעשי של עשייה, יישום בשטח של המון שנים. ולכן כל פעם שמישהו בא אליי ורצה לדעת איך לעשות משהו, יכולתי ממש לתת לו את הכלים. מתוך מקום של ניסיון, של הצלחות. ומידע.
יכולתי ללמד אותו איך לנהל ישיבה, איך לעשות פרזנטציה, איך לנהל פרויקט, לעשות תוכנית גאנט ופרטים. יכולתי בפירוש להביא אותו למצב שהוא מקבל כלים מעשיים, ולא רק בסימולציות, אלא גם ללוות אותו בביצוע. גנית, את התחתנת לפני מספר חודשים עם בעלך פעם שלישית, בלי להתגרש ממנו אפילו פעם אחת. אחת החוויות המרגשות, אני חייבת לומר, אחרי 35 שנה, החלטתי, זהו, חייבים להתחתן. לסגור מעגל אחת. הוא היה יפה, הוא היה מושלם. גמרנו את כל התפקידים שלנו בתור הורים, בתור זוג, בתור הקמת משפחה. עכשיו צריך לבדוק אפשרות אחרת, לבנות משהו חדש, אופציה חדשה, דרך חדשה. אז מה הייתה האופציה החדשה? שעשיתי חתונה של החלומות. אני הייתי הנסיכה, הוא היה הנסיך. הזמנתי רק את האנשים שרציתי שגם ילוו אותנו בעתיד, ועשינו אחת החוויות, האירועים היפים שהאנשים האלה חוו, לפחות עד היום הם אומרים לי את זה, ועשינו תענוג בלתי רגיל בטקס קידושים וחופה מחודש. עם רבי? הרבי שלי היה חבר טוב, שהוא עוד מעט פרופסור אמנם, אבל רק עם האנשים הכי קרובים לנו. והייתה שירה, והיה תוכנית, והיו סרטים, והיו חוויות בלתי רגילות. וזה היה באמת משהו שאנחנו יכולים לקחת איתנו לעוד 35 שנה. זה היה על בסיס דלי. את יודעת שדלי כל פעם היה מתחתן עם אשתו מחדש. גלה? עם גלה, כן. ואני מאוד אהבתי את זה, כי אני תמיד אמרתי שהדבר הכי חשוב במערכת יחסים, זה לדעת לא לקחת כמובן מאליו. אני לא מוכנה לחיות חיים על אינרציה, על לקחת כמובן מאליו, בלי לדעת שיש לי בשביל מה ולאן, ויש לי איזשהו חזון בהם. נפלא. אז אנחנו הולכים לשמוע עכשיו את מה? איזה שיר בחרת ולמה? Here Comes the Sun. למה בחרת השיר הזה? כי כשהגעתי לישראל, מאיפה באת? אני הגעתי משיקגו, הגעתי מארצות הברית, באתי להתנדב למלחמה, וכשהגעתי לישראל, כל מה שחלמתי עליו, ראיתי את התקלים, ראיתי את השמש, והבנתי שהגעתי לגן עדן. טוב. ו-Here Comes the Sun מבטא באופן המושלם ביותר את השמש, את האושר, את השמחת חיים, המיצוי החיים במלואם. אוקיי, אז בואו נשמע. את עוסקת בתקשורת בין אישית ומכינה אנשים לרעיונות קבלה קשים, במיוחד ללימודי רפואה. תוכלי לספר על כך? כן, האמת היא שנפלתי לזה במקרה, בגלל שאני באמת הייתי מכינה אנשים לעבור רעיונות עבודה, כאשר הם היו בחרדה גדולה, או שהעבודה הייתה מאוד חשובה, ולא היה מה שנקרא דפוק על עץ, מקרה שלא הצליחו לעבור את רעיון הקבלה. אבל אז יום אחד פנו אליי ואמרו, הבת שלנו מנסה 6 שנים להתקבל לרפואה. בגלל שהיא לא התקבלה, היא כבר גומרת 5 שנים בביו-רפואה. האם היית יכולה לעזור לה ברעיון מהסוג הזה? אמרתי בשמחה. ועבדתי איתה, וגיליתי, כמו שבדרך כלל קורה, שהבעיה העקרונית היא מהגישה שלנו, מהדברים שאנחנו אומרים על עצמנו, מאיך אנחנו מספרים לעצמנו סיפורים שהם לא נכונים, ואז אני מצליחה לתת לבן אדם לראות את עצמו באופן אובייקטיבי, לתת לו מראה, לשקף לו את האמת, ולראות את העוצמות של עצמו. וכתוצאה מזה, בפעם הראשונה הבחורה עברה את רעיון הקבלה, והיא עכשיו מסיימת רפואה. כתוצאה מזה, או בהמשך לזה, אחרים הפנו אליי אנשים, ואני רוצה לומר לך שאני עד היום אימנתי
ממש מספר לא קטן של מועמדים שניסו שנים, כאלה שכבר היו במקצועות אחרים, גמרו תוארים אחרים, ניסו להתקבל, אפילו כאלה שחזרו מחוץ לארץ, שלמדו בסלובקיה ובהונגריה בגלל שלא התקבלו פה, והם הגיעו אליי ואחרי מפגש 1, 2, מקסימום 3, הם הלכו לרעיון וכולם, יש לי 100% הצלחה, כולם היום ברפואה. בקיצור, את קליברית. אני רוצה לומר לך שזה לא קטע שאני קליברית. אני כל כך מאושרת בשבילם, כי אני יודעת כמה זה חשוב לבן אדם, שהוא מנסה להשיק את החיים שלו, להגשים את החלום שלו, להגיע לזה. זה פשוט תחושה עצומה של אושר, לעזור לבן אדם להגשים את החלום שלו. את יודעת, תני לי לתת לך את הדוגמה של הבחור האחרון שהתקבל עכשיו לרפואה. הוא בחור שהוא כבר מדען בנושא פיזיקה, והוא למד 2 מרוב שהוא חשש מהמבחנים האלה, מהרעיונות קבלה האלה. הוא היה ברמת חרדה בלתי רגילה. אני הכנתי אותו ב2-3 מפגשים, בצורה כזאת, שכשהוא סיים את הרעיונות, הוא צלצל אליי, והוא אומר, גנית, אני לא מאמין. הוא אומר, אני עשיתי את הרעיונות, ואני נהניתי מהתהליך, שזה היה דבר שהיה בלתי ניתן בכלל לשיעור, והוא היה כל כך רגוע, הוא היה כל כך מרוצה, וכשבסוף הוא התקבל, והוא התקבל בדיוק למה שהוא רצה, הראשון כמובן שהוא צלצל, היה אליי, כי הוא היה בעבודה, אמא שלו אמרה, הגיע מכתב מהאוניברסיטה, הוא אמר תפתחי, והוא מיד צלצל להגיד שהוא קיבל מכתב שאישר את קבלתו. אבל זה תענוג בלתי רגיל. את יכולה להסביר ממה אנשים כל כך פוחדים? כאילו, למה אנשים כל כך נתקעים עם החרדות האלה? בייחוד אנשים שהם כל כך מוצלחים, ויש להם את כל הכישורים, וכאילו יש להם איזה מין מחסום כזה של חרדה, שחוסם אותם. תראי, מה שקורה הרבה פעמים, יש פער בין המציאות לבין איך שאתה רואה את עצמך. זה אנשים שיכולים להסתכל בראי, ולהיות הכי יפים שיש, אבל הם יראו שיש להם פה פצעון, ויש להם פה משהו לא ישר. בקיצור, פרפקציוניסטים. זה לא רק פרפקציוניסטים, זה הם, כל מה שאנחנו רואים זה תמיד בחירה, נכון? נכון. שתינו עומדות באותו מקום, זה הסיפור הקלאסי של דייל קרנגי, של 2 אנשים בבית סוהר, 20 שנה, קמות בבוקר, מסתכלות החוצה מהצוהר הקטן של התא שלהם, ואחת מסתכלת החוצה ואומרת, אוי, איזה יום מגעיל, הכל רטוב, ויש עננים, והעלים נושרים, וזה יהיה ממש יום מגעיל. והשנייה קמה, מסתכלת, ואומרת, אוי, תראי, יש פה ציפור על העץ, ויוצא שם קשת בענן, והשמש תצא. יהיה יום נפלא. הם באותו מצב, באותו מקום, מסתכלות על אותו דבר. אבל זה עושה את 100% ההבדל. אז איך עושים לאנשים כאלה שרואים תמיד את החצי כוס הריקה, איך מעבירים אותם מהמקום הזה לראות את החצי כוס המלאה? את יודעת, אנשים היו מגדירים אותי, אם תסתכלי באינטרנט, העדויות שיש עליי, היו אומרים, לגנית יש ראיית לייזר. היא חדה כמו תאר, ואני ממש נבהלתי כבר מהתיאור הזה, אבל אני מצליחה לראות בהם את האמת, ופשוט לתת להם מראה. ואז אני אומרת להם באופן אובייקטיבי, ואת יודעת מה? זאת הסיבה האמיתית למה הפכתי להיות מאמנת. בגלל שכל הקריירה שלי, כשעבדתי לבד, החלום האמיתי שלי היה, כל כך הייתי רוצה שיהיה מישהו אובייקטיבי, שיהיה פה בצד, יסתכל עליי, יראה מה אני עושה, איך אני עושה, ויתן לי משוב, יגיד לי באופן אובייקטיבי את האמת. כמו נווט, איזה נווט, לא נווט, האיש הזה שנמצא במגדל הפיקוח, יפה. נכון? מישהו שיכול להגיד לי, תקשיבי, פה יש שביל אחר, פה תקחי את הדלת הזאת. תשני את הכיוון. כן, זה פשוט
אני רוצה לומר לך, זה המשאב מבחינתי הכי יקר שהייתי יכולה לקבל. ולכן, בפעם הראשונה שאני שמעתי בהרצאה, מישהי אומרת, אני מרצה, אני דוקטור, אני פרופסור, אני זה, ואני גם מאמנת, אני קפצתי לרגליי. אמרתי, סליחה, מה אמרת? היא אמרת, אני מאמנת אנשים. ואז כמו שאני עמדתי, הרגשתי שאני עומדת, ונפתחו ארובות השמיים, ונפל פשוט מטבע זהב ישר לתוך צינור האור שעבר דרכי. אמרתי, זהו, זה מה שאני. לא, הקטע הוא שהרגשתי שזה מה שאני. אני אמנם הלכתי ללמוד ונסעתי לאנגליה ולמדתי אימון והכל. להגיד לך את האמת, היא הפכה להיות המנטורית שלי, ואני למדתי והיא הנחתה אותי, ואני בכל הלימודים שעשיתי והשקעתי בהם הרבה כסף וזמן, זה לא הוסיף לי, כי זה באמת היה לי. כן, היא רק הוציאה לאור את הכישורים האמיתיים שיש בך, ואפשרה לך לממש את מה שאת באמת. ואגב, אנחנו קולגות עד היום. אנחנו עובדות ביחד, עושות פרויקטים ביחד, מתייעצות, זה פשוט מדהים. וזה אחד הדברים היפים שקיבלתי באימון, שלא היה לי בייעוץ השיווקי, כי בייעוץ השיווקי זה היה עולם רק תחרותי. אף אחד לא שיתף, אף אחד לא סיפר אחד לשני, אף אחד לא חילק מידע. או פרגן, חס וחלילה. חס וחלילה. אז זה נורא עולם לחוץ. ואמרה לי פעם מישהי דווקא, שהיא יועצת בינלאומית, היא אמרה לי, את עושה את העבודה הכי קשה שיש בחיים. אמרתי, איך את אומרת את זה? היא אמרת, תקשיבי, את צריכה להמציא את עצמך כל יום מחדש, לכל חברה שאת עובדת בה. יום אחרי יום יש לך חברה אחרת שאת עובדת איתם, את צריכה להמציא את עצמך מחדש, את הרעיונות מחדש, את המוצרים, הכל. היא אומרת, ואת כל רגע במתח. היא אומרת, את לא יכולה אף פעם לנשום. ולהגיד לך את האמת, אני חושבת שרק כשהיא אמרה לי את זה, פתאום עצרתי לרגע ואמרתי, יש משהו בזה. אז אני מניחה שמה שאת אומרת זה שאת אדם מאוד מורכב, והראייה שלך הכוללת היא מאוד מורכבת, כי כאילו לעשות פאזל מכל מה שאת רואה, ולחבר פאזל נכון ומדויק, בשביל זה צריך כישורים מאוד מיוחדים. וואו. אורלי, אני מורידה בפנייך את הכובע. תודה. אני אומר לך מדוע. בגלל שאת בדיוק הגדרת את מה שאני הייתי מנסה להסביר לאנשים. אם היית שואלת אותי, מה היתרון הכי גדול שלך? הייתי אומרת ליצרנים שלי, אני יודעת לחסוך לך את הרבגלד. כי אני רואה תמיד את התמונה הגדולה. אבל כדי לעזור לך, אני יודעת לקחת חלקי פאזל, לאסוף את המידע ולהרכיב תמונה חדשה. ליצור לך את מה שאתה רוצה. ואף אחד לא ידע להגיד את מה שאת אמרת עכשיו. כן, אני גאון. היה מישהו שרצה לעבוד איתך, והוא אמר לך, את זה אני לא רוצה, ואת זה אני לא רוצה, ואת זה אני לא מוכן, ואת זה אני לא יכול, ואת אמרת לו, מה? אמרתי לו, מהרגע הזה, אם אנחנו עובדים ביחד, אתה לוקח על עצמך שנה של כן. כל מה שיציעו לך, כל מה שיזדמן לדרכך, כל מה שאמרת לו לא, ואתה פוחד, ואתה לא רוצה, וזה לא הדרך שלך, ומה פתאום, ואתה לא רגיל לזה, מעכשיו הכל אתה אומר כן. אתה הופך להיות להרפתקן. לשם שינוי. אתה הופך להיות אולי הרפתקן, אבל אתה פותח את העולם בפניך. אתה פותח אופציות. אתה מאפשר לאושר הקיים בעולם, להיכנס לחייך ולזרום איתו. נכון, ושנה לאחר מכן חזרו אליי ואמרו לי, תקשיבי, שינית לנו את החיים. אני היום, יש לי שפע, יש לי עבודה, מצאתי זוגיות, מצאתי בית חדש. אני היום מרגיש שאני חי את חיי במלואם. אז זה כל כך פשוט, אז את יכולה להגיד מה צריך לעשות באמת? כאילו, לקום בבוקר ולהגיד, רגע, היום אני אומר כן לכל מה שאני פוגש. או אני מוריד את הלא, או אני
זורם עם אפשרויות. שהדבר הכי חשוב זה להיות מודע למה שנקרא השופטים הקטנים האלה שיש לך במוח, שכל הזמן ממש מקשקשים לך, ואומרים לך, לא אסור ככה, ותיזהר ככה, וזה לא יפה ככה, ומה יגידו כאן. אם אתה מזהה אותם, ואתה מודע להם, אז אתה נמצא במצב שאתה יכול לקחת בחזרה את השליטה. אתה יכול עכשיו להגיד, אוקיי, שמעתי אתכם, תודה על העצה, אבל בבקשה, קחו בחזרה את המקום שלכם פה למטה בתור שומרי הראש שלי. אבל אני יושב בכס המלכות של חיי. אני המנהל של עצמי. יפה. ולא כל אחד מוכן להיות המנהל של עצמו. אנחנו מעדיפים לתת לקשקשנים האלה, לשגע אותנו, לעצור אותנו, לחסום אותנו. אז זה אחד הדברים שאני מאוד טובה בלהבהיר לאנשים, ולתת להם את האפשרות באמת לשנות את זה, ולהגיע למקום שהם יכולים גם להסתכל בראי, ולהיות גאים בהחלטות שלהם, ולהרגיש שהם המאסטר של חייהם. טוב. אנחנו הולכים לשמוע עכשיו את ג'וני מיטשל. למה בחרת את ג'וני מיטשל? וואו. ג'וני מיטשל שרה שיר שנקרא For Free, שמדבר על זה שהיא לוקחים אותה בלימוזינה, והיא עובדת בשביל תהילה ובשביל כסף, והיא חיה בבית המלון הכי יקר, ולוקחים אותה לבמות הכי גדולות. אבל היא יורדת למטה, מחוץ למלון, עומדת בקצה הרחוב, וממול היא שומעת נגן קלרינט, שמנגן נפלא, והוא מנגן בחינם. ואז היא מבינה שאותו לוקחים כמובן מאליו, בגלל שזה בחינם. ואני רוצה לומר שזה אחד הדברים שאני מאוד מאוד משתדלת בחיים שלי, להיות רגישה, זה לא לקחת כמובן מאליו. נפלא. אז רועי, אפשר בבקשה את ג'וני מיטשל? גנית, מניסיונך, לא המטרות הן החשובות, אלא הנוכחות שלנו, בכאן ובעכשיו. זה מה ששמענו בשיר הזה. הדבר, אני כל החיים שלי, היו לי מטרות גדולות. אני רציתי להשיג, והיו המון דברים שהשגתי, היו המון דברים שהגעתי אליהם, וזה היה נפלא. אבל יותר חשוב מלהשיג את המטרה, זה להיות כאן ועכשיו נוכח במלואנו בכל רגע נתון. כי אז אני יכולה להרגיש את החמלה, אני יכולה להרגיש את השמחה, לשמוח מהציפור, לשמוע את הציוץ. אני יכולה להרגיש שאני לא עברתי את החיים, אלא באמת חייתי בהם. ולכן המוטו שלי זה קרפה דיאם. כן. לא לאבד את החושים, את הרגישות שלנו לעולם שאנחנו חיים פה. נכון. לא משהו כזה. וזאת הסיבה גם שהתחתנתי שוב. לחדד את הקשר. אולי לתת לו משמעות חדשה. יפה. כן. את מכינה אנשים להצלחה בקריירה. כיצד את עושה זאת? הצלחה בקריירה זה משהו שרוב האנשים רוצים אותם. ויש לי מצבים שמגיעים אליי חשב של חברת הייטק, ויש לו חלום לעלות בסולם ההיררכי של החברה. מה שאני עושה עם האנשים, אני לוקחת אותם, ואני מלמדת אותם מצד אחת, מה הם צריכים לעשות מבחינה אישית, תקשורתית עם הסביבה שלהם. את יכולה לספר על דברים שחוזרים על עצמם, איזה מין טיפ לתת לקהל, לקהל המאזינים, שיכול לסייע להם, שהם יצאו עם איזה משהו מהתוכנית. אני יודעת שאנשים שרצו להתקדם בקריירה שלהם, בסולם ההיררכי, כאשר הם הפכו להיות מופנים כלפי חוץ, ולא רק כלפי פנים, כאשר התחילו להקשיב לעמיתים שלהם, להתייחס אליהם, לשאול אותם שאלות אישיות, לחייך אליהם, כל ההווי היומיומי שלהם בסביבת העבודה השתנתה. את יכולה לספר דוגמה? כן,
זה קרה לי עם מנהל כספים גדול בחברת ביטוח, שעבד 25 שנה בחברה. והוא היה מאוד נעול ומאוד סגור שהדרך שלו היא הנכונה. ואני אפשרתי לו לראות את עצמו, שיקפתי לו תגובות שלו, שיקפתי לו אמירות שלו. איך יכול לשקף אמירות שלו? אני יכולה לחכות את הקול שלו, שהוא אומר, שלום! ואז למוד במקום. במקום להגיד, שלום, מה שלומכם היום? להיכנס לחדר ולחייך. היי רינה, מה שלומך היום? איך היה לך אתמול בחתונה? אוקיי? זה דברים קטנים שנשמעים בנאליים לחלוטין, אבל מי שלא חי במציאות הזאת לא מבין עד כמה הוא עושה חומה סביבו, כמה הוא חוסם תקשורת ישירה שבעצם תאפשר לו ליצור את הרפור, לגרום לבן אדם השני לשתף איתו פעולה. אם אני חיה במגדל השנהב שלי, ואני בטוחה שזאת הדרך הנכונה, וככה יש לעשות דברים, כשאני מקובצת ועם טון כזה. אני בטוחה שאני צודקת. כן. אני, בתור מאמנת, יש לי את האפשרות לבוא ולשקף לו את זה, לעשות לו סימולציות, לתת לו החזר, ממש להראות לו איך הוא הולך, איך הוא יושב, מה אומרת שפת הגוף שלו, מה זה אומר כאשר הוא יושב קפוץ, כשהוא עושה אגרופים בידיים, או כשהוא חותם את השפתיים, כשהוא מפנה את המבט, או כשהוא מסתכל עליי מלמעלה. אני יכולה להראות לו את זה. כאשר בן אדם רואה את עצמו כך בפעם הראשונה, הוא פתאום נבהל. כי הוא לא רואה את עצמו כך, הוא לא חושב את עצמו כך. וזה עושה משהו, ואני כל פעם נותנת לו תרגול. אני אומרת לו, השבוע אתה תלך לעבודה, ואתה תדבר עם המזכירה שלך בצורה כזאת וכזאת. ועם האיש הזה אתה תחייך אליו, ואתה תשאל אותו שאלות, ואתה תתעניין. ואז הוא חוזר בפעם הבאה, והוא אומר לי, איזה שינוי זה חולל בסביבה שלו. היו לי מקרים של עובדים שעבדו בבנק 27 שנה, ואחרי אימון אצלי, באו בחזרה ואמרו, תקשיבי, פעם ראשונה הציעו לי תפקיד ניהול. את מבינה? כן, אני מבינה. כמה פשוט. פשוט ללכת לגנית, והכל יכול להיות אחרת. אנחנו הולכים לשמוע עכשיו את הניה? הניה. הניה, אני גיליתי אותה כאשר נסעתי לאנגליה לביקור של מספר חברות. אחת בעלי החברות בתחום של משחקים מאוד ידוע באנגליה, הזמין אותי אליו לבלות, כאילו לישון אצלו, ושאז ניסה ביחד לתערוכה, ובסוף שבוע הזה גיליתי בפעם ראשונה את הניה, וגם את הבן שלו שהוא נגן, שגם קניתי זה, אבל מאז שגיליתי את הניה, הרגשתי שהנה יש מקור של שקט, של השראה, וכל פעם שאני רוצה להיות במצב שאני מרגישה שאני נותנת לנפש לנשום, אני חוזרת להניה. מה שנקרא לעשות מדיטציה עם מוזיקה, משהו כמעט, כזה. כמעט, כן. רואי, אפשר בבקשה את הניה. גנית, את מכינה אנשים לדבר בפני קהל. יש לך טיפים? תוכלי להגיד לנו כמה דברים שיכולים לעזור לנו? בטח. הרי הפחד לדבר בפני קהל, לפי כל המחקרים, נחשב לפחד גדול יותר מאשר פחד מהמוות. וזה דבר מדהים, כי רובנו צריכים לדבר בפני קהל. אם אנחנו לא נואמים בפני קהל, אנחנו צריכים להציג את עצמנו בפני לקוחות, אנחנו צריכים להציג את מה שאנחנו רוצים בפני מעסיק. ולכן הצורך הוא יומיומי והוא קיומי. אחד הדברים הטובים, אני חושבת שאני יכולה לתת לבן אדם פה, זה לתת לו באמת להיות נינוח במעמד הזה. להיות הוא עצמו, בלי גימיקים, בלי שטיקים שלא מתאימים לו, אבל לבטא את עצמו במיטבו. העניין הוא שהקטע
הפרזנטציה, אם אתה יודע, אפילו משהו קצר, כמו לדבר בתועלת, או לדבר בצורה שבאמת תשיג את תשומת הלב של הלקוח, אז אתה נמצא במצב שאתה יכול לשלוט באמירה, לשלוט בסביבה, ואני בעצם מכינה אותם לכל האפשרויות של פרזנטציה. מה זה אומר? גם על במה, גם בפני לקוח, גם בפני קבוצה, וגם אם הם צריכים לנאום, שזה לפעמים לא מצבים קלים, ואנחנו מכירים מישהי שהדבר האחרון שהיא ידעה לעשות זה לעשות את זה, הייתה צריכה לקום לדבר לפני 500 איש, ואני הכנתי אותה בצורה כזאת, שכאשר היא דיברה, והיא דיברה בסך הכל 5 דקות, כל הקהל קם על הרגליים והריע לה. נפלא. אנחנו הולכים לשמוע את ירושלים של זהב, ואנחנו נפרדים. מאזינים יקרים, תודה לכם שהייתם עימנו. תודה לך גנית, שהשארת אותנו מהידע שלך. תודה לך רועי על המוזיקה. נשתמע בשבוע הבא, ביום שני, ב-12, בתוכנית מיקסים. אני רוצה להגיד לך, אורלי, שזה היה תענוג אמיתי. חוויה, אני לא זוכרת פעם אחרונה שנתנו לי הזדמנות לדבר על עצמי. תמיד אני מדברת על הלקוחות. ואם מישהו חושב שהוא יכול להפיק מזה, מספר הטלפון שלי, גנית חודורוב, 054-4506-189, מוזמנים להתקשר. אני אשמח לתת מהמאגר שלי לכל מי שרוצה להפיק ממנו. תודה לך גנית. רועי, ירושלים של זהב.